אני לא יודע איך נראה גן עדן. יש מצב שהוא מאוד מאוד דומה לפארק פרוהוניצה. הגענו לפה תוך שעה נסיעה מפראג, במטרו, רכבת ואוטובוס, קצת הליכה, ממש קצת. הפארק המדהים, ירוק, מלבלב, פורח, המים זורמים, נחלים, אגמים, בריכות, והכל יוצא מטירה קסומה, שנחזור אליה בהמשך, ואני אצלם אותה. פארק פרוהוניצה, דרום מזרח לעיר פראג, שווה, שווה, שווה.